ציונאנוס, ההמונים ממשיכים להגיע לשם לחגוג? כן, אמנון שחק שהיה אצלכם באולפן קודם לכן, אמר בתחילת מסע הבחירות שלו שהוא רוצה לראות יותר אנשים מחייכים, אז יכול להיות שהוא התכוון לתמונות האלה. אני הייתי ב-1992 כשיצחק רבין ניצח את הבחירות אחרי 15 שנים שבהם מפלגת העבודה הייתה באופוזיציה, והשמחה הגדולה שהייתה כאן, שהייתה שם, היא כאין וכאפס לעומת מה שאפשר לראות כאן בכיכר רבין, באנדרטה, ליד. בואו תשמעו קצת את הקהל הזה ששם. ואולי עוד מעט אתם תוכלו לראות את הבמה שכבר החלו להקים כאן באזור הכיכר, כדי שאהוד ברק כשיגיע לכאן יישא את נאום הניצחון. האנשים בטוחים, וככל הנראה לפי המידע שאנחנו מקבלים, אהוד ברק יגיע לכאן, יישא את נאום הניצחון כלפי האנשים הללו. ואני כבר אמרתי לכם באחת החוצות הקודמות שלנו, אני הייתי בקרבה מאוד חגיגות של חגיגות גדולות מאוד שקשורות באירועים ספורטיביים, אירועים פוליטיים, אבל חגיגה כזו גדולה עוד לא ראיתי. משפחת רבין אולי קרוב לוודאי תגיע לכאן גם כדי לחגוג את הניצחון הזה. לאה רבין, דליה רבין פילוסוף שהייתה במפלגת המרכז, שככל הנראה לפי המדגם עדיין לא ברור אם ייכנס לכנסת. אתם שומעים כאן את הקהל שר, זה נגמר. וציון, על רקע התמונות האלה, תמונות השמחה האלה, מכיכר רבין בתל אביב, נמצא ליד רפי שמעון פרס, ראש הממשלה לשעבר, והוא בוודאי, מר פרס, יש לו מה לומר על הדברים האלה, רפי ומר פרס. מר פרס, ערב טוב לך. ערב טוב ומבורך. נסה לשתף אותנו בתחושות שאתה רואה את התמונות האלה מכיכר רבין. קודם כל, מגיע אשראי ליהוד ברק, יש לו ניצחון חסר תקדים, והוא הרוויח אותו. צריך להגיד דברים ברורים. שנית, זה רעידת אדמה פוליטית. ממחר בבוקר יש ישראל אחרת לחלוטין, מבחינה פוליטית. אני גם אומר מבחינה מוסרית, מילה זה מילה. מבחינה כלכלית, עם רוב מסיבי, לא מגומגם, לא מפונק. זו הכרעה חד משמעית של העם. אהוד ברק יוכל להגשים את כל מה שאתה חלמת לפני 3 שנים? אני חושב שכן. יש איזו תחושת החמצה אישית? לא, עזור, חייך, יש יום כזה גדול למדינה ואתה כל הזמן... כל הזמן רק התחלתי. בזה אני לא נותן לך, מה אתה רוצה לסחוב אותי לסמטאות אישיות? אני תמכתי ותומך ביהוד ברק, אני חושב שיש לו את הכושר, אני חושב שהוא הוכיח אותו במערכת הבחירות, הייתה התנהלה בצורה יוצאת מן הכלל, כמעט אפס שגיאות. כמו שבצד השני לא הייתה, היה אפס דברים טובים. בירכת את אהוד ברק אחרי? כן, דיברתי איתו. דיברנו גם אתמול, דיברנו גם היום. קבעתם כבר פגישה? הוא אמר לי, אני דיברתי איתו לפני כמה רגעים, הוא אמר לי שעם המשפחה הוא יתקשר אליי יותר מאוחר, נפגש, ודאי ניפגש. כן, איזה ממשלה לפי דעתך מנקודת ראות של תהליך השלום צריך להרכיב עכשיו אהוד ברק? על רקע התוצאות, בהנחה שהתוצאות של המדגם הן התוצאות ש... שאכן כך תראה הכנסת. אני עשיתי חשבון ראשון, עדיין אין תוצאות סופיות, אבל שמאל מרכז יש כ-70 חברים. שאתה כולל את ישראל בעלייה? אני כולל את ישראל בעלייה, אני לא חושב שישראל בעלייה תרצה להישאר מחוץ לתמונה. וזה מספיק כדי להקים ממשלה שתלך בתהליך השלום, או שאתה חושב שצריך להכניס עוד אלמנט שיותר, נאמר, לאומי, או יותר... תראה, ברגע שישנם 70 או 72 חברים שהם בת פרוגרמה, יש לך בסיס מוצק. תוספות, תבורכנה. היית רוצה לנסות לצרף את המפד"ל, לדוגמה, עם השישה מנדטים, שהיום לפחות חלקם, חציים מתונים? כנראה 5. 5 בסוף. תראה, הבעיה, האם המפד"ל יתמור בתהליך השלום? אני לא מציע, אין לי שום דבר נגד המפד"ל, אינני פוסל אף מפלגה, אינני פוסל אף אדם. אבל אני חושב שצריך לעמוד על תוכנית. בנימין נתניהו נתנו לו 3 שנים לעשות משהו, בזבז אותם, לצערי הרב, ואם לפני 3 שנים הוא הופיע כתקווה, עכשיו הוא מופיע כאכזבה גמורה. ואי אפשר, העניין איננו אישי, צריך לשאול מה עשית למען המדינה, מה עשית למען העם, לפי השאלה המפורסמת, ואפשר לעשות דברים עצומים. תשמע, אני רוצה להגיד לך, אני עובר בכל מיני מקומות, גם אצל ערבים, גם אצלנו. אני היום לא מכיר אדם אחד שרוצה מלחמה שישית. לא בצד ערבי, לא בצד שלנו, ואפשר להביא למזרח תיכון של שלום.
וגם בפנים הברירה היא בין קוסובו לבין אוסלו. ואנחנו יכולים ללכת לאוסלו. אתה יכול להגיד מילה טובה על נאום הפרידה המהיר והחד משמעי של בנימין נתניהו מיד עם היוודע התוצאות? אני חושב שזה היה נאום נכון, עם מסקנה נכונה. ואוהבת אותך ומחבקת אותך, ותהיה לנו בריא וחזק, ותעשה רק את הדברים הכי נהדרים. אוהבת אותך בכל, בכל, בכל הלב. להתראות, אהוד. שלום. ביי ביי. אתם צריכים עוד משהו? זה כבר מספיק, לא? נורא נרגשת, נורא, ממש נורא. מצד אחד הניצחון הזה, מצד שני הנהירה לכיכר רבין. יש כאן איזה חיבור כזה מופלא ומקסים. כל כך מיוחד, יש כל כך הקשר שנסגר, המעגל הזה שנסגר אחרי 3 שנים של טראומה, של סבל, של כאב נוראי, של מה שעבר על כולנו, כל אלה שאהבנו אותו, שהאמנו בדרכו. ועכשיו כל זה נסגר בגדול. הגברת לאה רבין זמן קצר, לפני זמן קצר, וזו כמובן ביתה, דליה רבין, פילוסוף, שייתכן מאוד שתהיה חברת כנסת, מגיבה על התוצאות. ואני לא רוצה להיכנס שוב ל... תסלחו לי, רבותיי, לא באלימות. גמרנו עם עידן האלימות. אני רואה את המראות בכיכר רבין. ואני מתרגשת, ואני שמחה שזכיתי לראות את הרגע הזה. באופן אישי, על מיקומך? על מיקומי עוד נראה. זה כרגע משני. שלמה, דליה רבין, עם הצעד שאת עשית בכך שלמעשה גרמת איזשהו משבר משפחתי והצטרפת למפלגת המרכז? אני שלמה מאוד עם הצעד שעשיתי. אני סבורה גם היום, כמו ביום שהחלטתי, שאת תרומתי תרמתי במפלגת המרכז. אני חושבת שליצחק מרדכי ולמפלגת המרכז היה חלק מאוד מאוד משמעותי בחיסול של נתניהו והחלשת הליכוד. את התוצאות ראיתם כבר הערב, ואני רק יכולה לשמוח על מה שקרה כאן. עדיין לא, כי אני עדיין לא ניתן לדבר איתו טלפונית, אבל העברתי לו את ברכותיי. תודה רבה, דליה רבין. תודה רבה לך, ציפי ברנד, שהבאת את הדברים האלה של דליה רבין בסמוך למפלגת המרכז. אהוד ברק התקשר להוריו, ישראל ואסתר ברוג, סמוך מאוד לפרסום המדגם, ובישר להם אישית על ניצחונו. כתבנו יאיר כחל שוחח עם אביו של ראש הממשלה הבא. אנחנו שמחים, נרגשים, מקווים שגם הסיכום האמיתי יהיה בסדר והוא יוכל להיות ראש ממשלה טוב לכל עם ישראל. איך זה להיות אבא של ראש הממשלה? עוד לא הספקתי להרגיש את זה. מהאב אנחנו עוברים אל האח ואליך רפי. כן. קודם כל בין כמה אבא אבינו? מה אתה אומר? אתה כבר דיברת עם אהוד ברק אחרי? לא. ניסיתי, אבל ראיתי שכנראה שלאה הייתה על הטלפון שאני ניסיתי. אבל דיברתי עם ההורים. ממתי ידעת שאח שלך יהיה ראש ממשלה? ממתי? בחודשים האחרונים. לי זה היה ברור לגמרי. לפני זה, זה היה ניסיונות, אני יודע. אבל בחודשים האחרונים לי היה לגמרי ברור. אני הערכתי בחודשים האחרונים שיש הערכת חסר של הצד השמאלי של המפה. הערכה שהייתה בדרך כלל נחלת הסוקרים בימין. עצה אחת שהיית נותן לאהוד היום, בשעה זו? בשעה הזאת, שיהיה הילר, שיהיה המרפא של החברה אחרי 3 שנים, של חברה משוסעת, שידע כל דבר חוץ מאשר איך לחיות ביחד. באיזה כלים? באיזה כלים? רק אל תגיד לי, צריך להשיב חיוך וסובלנות, ובפועל, לשאוף לממשלה הכי רחבה בעולם? אני לא בטוח, אני לא בטוח מה זה היה הכי רחב בעולם. מכיוון שאני לא, אחד, לא ראש הממשלה, שניים, גם לא היועץ שלו, אז אני לא הייתי, בטח לא כאן, לא הייתי אומר מה אולי כדאי. אני לא הייתי מציע לו הכי רחבה, אבל כזאת שחלקים של החברה שיכולים לשבת ביחד, כן, בהחלט. נאם ראש הממשלה הנבחר את נאום הניצחון, בני קטעים מדברי אהוד ברק. קודם כל, אני רוצה לשלוח מכאן יד מחזקת. לתושבי הצפון שנמצאים ברגע הזה כאשר אנחנו חוגגים כאן במקלטים.
מי ייתן ויעלה בידינו תוך שנה לשים קץ לסכסוך בלבנון. הנני העני ממס עומד לפניכם הלילה נרעש ונרגש כדי לומר לכולכם מעומק הלב תודה. אני מתכוון להיות ראש הממשלה של כולם. יהיו חילוקי הדעות בינינו אשר יהיו, אחים אנחנו, אנשים אחים אנחנו, ואחים, כפי שאומרת סיסמתה של מימד, אחים הולכים ביחד. חובה עלינו, על הדור שלנו, שלחם את מלחמות ישראל, לעשות את כל מה שניתן כדי לחזק את ביטחון המדינה על ידי קידומה אל כיוון הסכמי שלום שיעשו מתוך אחריות ביטחונית ומתוך תבונה ומחשבה מדינית. סמוך להיוודע ניצחונו של אהוד ברק על פי תוצאות מדגמי הטלוויזיה, זרמו רבבות חוגגים לכיכר רבין בתל אביב לחגיגת ניצחון ספונטנית. הרוקדים קראו השלום ניצח וציינו כי באו אל מקום הרצחו של יצחק רבין כדי לומר לו קיימנו את רצונך. אהוד ברק באף הוא לכיכר לפנות בוקר. באתי לכאן, לכיכר רבין, למקום בו נשבר ליבנו כשאבן גדולה חסמה את השער כשעמדנו להיכנס לעידן חדש. באתי כדי להתחייב בפניכם, אזרחי ישראל, ובפניך חברי ומפקדי יצחק רבין, שאכן זהו שחר של יום חדש. אני אהיה ראש ממשלה גם של אלה שהצביעו נגדי, ראש ממשלה של כולם. נשיא המדינה עזר ויצמן שוחח בטלפון עם בנימין נתניהו ושיבח אותו על אופן תגובתו על התוצאות. מר ויצמן גם בירך את אהוד ברק על ניצחונו. נשיא ארצות הברית ביל קלינטון טלפן אף הוא אל חבר הכנסת אהוד ברק, והשניים, אם נצטט את סוכנות אסושייטד פרס, הסכימו לשקם את היחסים בין שתי המדינות. יאסר ערפאת, ראש הרשות הפלסטינית, אמר לכתבים בעזה, אני שולח ברכות לברק, ניצחונו הוא איתות של העם הישראלי שרצונו בשלום. ונשיא צרפת, ז'אק שיראק, אומר, ניצחונו של ברק מעניק תקווה לשלום. פרשנים פוליטיים ופוליטיקאים בישראל אומרים שאהוד ברק ישתדל להקים קואליציה רחבה ככל האפשר. על פי חישובים שעשו, עשויה הקואליציה הזאת לכלול 86 חברי כנסת, אם לא יותר. עם פרסום תוצאות המדגם, התבקשו השרה לימור לבנת וחבר הכנסת שלמה בן עמי מישראל אחת, לימור לבנת כמובן מן הליכוד, להגיב על אפשרות של ממשלת אחדות. בהחלט יש מקום לדבר גם על ממשלת אחדות, אם אכן קווי היסוד יכולים להיות משותפים. אני מזמן אגב תמכתי מאוד בממשלת אחדות. אהוד ברק דיבר על ממשלה רחבה בלי קשר למה שנתניהו יחליט לעשות. אני חושב שאחרי 3 שנים של קרע עמוק מאוד בעם, החברה הישראלית מגיעה היום למצב שבו היא פצועה מאוד, מקוטבת מאוד, ובלי קשר להחלטה של בנימין נתניהו, אהוד הוביל במשך כל מערכת הבחירות הזאת מסר של חיבורים, מסר של גישור פערים. והתחזית לסיום, במזג האוויר, בהשוואה לאתמול, לא יהיה שינוי, אבל מחר או מחרתיים, צפויה התקררות. עד כאן המבזק, נשוב אליכם במהדורה נוספת בשעה 7:00, שידור מיוחד של בוקר טוב ישראל, מ-6:30 עד 8:00. בוקר טוב.